אנחנו הגענו למושב השני של הכנס. תכירו את מר אילן בן דוד. כתוב לי. מנכ"ל ויזם שותף של חברת, איך אומרים את זה? צ'קרטק. אוקיי, העוסקת באגירת אנרגיה. לפני כן היה יזם ומנכ"ל של חברת גנואה. נכון? אמרתי לך. אוקיי. שעסקה בצ'יפים לעיבוד צבע ותמונה בתעשיית המסכים, החברה נקנתה על ידי סמסונג. אילן בעל תארים בהנדסת מכונות והנדסת חשמל מאוניברסיטת תל אביב וממציא של 20 פטנטים. אז בבקשה. אני הולך לדבר, ערב טוב, או לילה טוב כבר כמעט. אני הולך לדבר על התחום של רקטות גרעיניות. מי פה בכלל שמע על רקטה גרעינית? טלפון מרים יד? כולם, יופי. אז אני אסביר עליו קצת. בגלל אורך ההרצאה אני לא יכול להיכנס לעומק, אבל אני רוצה לתת לכם תחושה על מה הטכנולוגיה הזאת ומה הפוטנציאל שלה. באופן כללי כל הסיפור מתחיל בשנות ה-50 של המאה שעברה, ואז אחרי פצצת האטום, אחרי פצצות האטום שנזרקו על יפן, ארצות הברית הסתכלה קדימה ודיברו על ניצול האנרגיה לשלום, ניצול אנרגיה גרעינית לשלום, ואני מראה לכם כאן ארבע דוגמאות של טכנולוגיות שחשבו שהשתמשו בכוח גרעיני. שניים מהם הצליחו, שניים מהם לא. הראשונה זה רכב מונע גרעין, זה רכב שאף פעם לא צריך לתדלק אותו ולא לטעון אותו, זה נקרא פורד גלואון. מתחת זה מטוס גלואון זה משהו אחר. מתחת מטוס B-36, בעצם מטוס שהם חשבו להניע אותו בצורה גרעינית, ככה שהוא לעולם לא יצטרך לנחות, יטוס בצורה רציפה מסביב, תמיד עם צצות אטום, תמיד מוכן לזרוק אותם. ושתי הדוגמאות שכן הצליחו זה כמובן צוללות וספינות. באותה תקופה כמובן דיברו גם על הנעה רקטית מבוססת גרעין. הדוגמה הראשונה זה פרויקט שנקרא אוריון, פרויקט מאוד מאוד מעניין שמבוסס על יצירת דחף על ידי חללית שזורקים מאחורי הפצצות אטום. כן? פשוט זורקים מאחורי הפצצות אטום, זה מאפשר להרים לחלל למרחקים אדירים כפרים שלמים. אתה יכול להרים כפר, כן? דובר על חללית בקוטר של 300 מטר, שתוכל להתרומם ולהגיע לחלל. הטכנולוגיה מאוד מאוד מעניינת, ננטשה מסיבות מסוימות, אנשים לא כל כך רצו שיזרקו פצצות אטום. גם הכפרים כנראה לא רצו שיזרקו אותם לחלל. דרך אגב, כסירת הצלה לכדור הארץ, זאת סירת ההצלה האמיתית. בטכנולוגיה נוספת, היא רקטות, מה שנקרא nuclear thermal, בעצם רקטות שמבוססות די דומות לרקטות רגילות. הציור הזה הוא ציור שעשה פון בראון, שכמו שיואב הזכיר, הוא גם עשה את ה-V2 וגם את סאטורן, כן, הטילים הכי מוצלחים. אני הולך להתמקד בנושא הזה של nuclear thermal rocket. נתחיל מרקטה רגילה. רקטה רגילה, אני מניח שרובכם מכירים, בגדול משתמשת בדלק, יש לי מכל דלק, מכל של מחמצן, או פשוט חמצן. אני מזרים את שניהם לתא שריפה, ופה יש לי נחיר שהגזים החמים נפלטים ממנו. מטרת הנחיר היא לקחת את הגזים המאוד חמים בלחץ סופר גבוה ולהוציא אותם במהירות מקסימלית. ככל שמהירות הגז שיוצאת מאחורה יותר גבוהה, ככה אני מקבל יותר דחף לחללית. וזה מנוע רקטי סטנדרטי. כאשר אנחנו מדברים על רקטה גרעינית, במקום לייצר שריפה,
אני משתמש בגז, הוא נכנס לתוך תא שבה הוא מתחמם, והחימום מבוצע על ידי חום של קור גרעיני. אין פה בכלל תהליך של שריפה. כן? פשוט יש לי חימום של הגז, והוא יוצא מפה מהחוצה. היתרון הגדול של הרקטה הזאת היא שהיא מאפשרת לי להשתמש באיזה חומר שאני רוצה, ובמקרה הזה משתמשים במימן לא בגלל התכונות שלו כדלק, אלא בגלל שתי תכונות אחרות. אחד, מימן הוא חומר עם הולכת חום מאוד מאוד טובה, והוא מאפשר לקור להעביר את החומר, את החום בצורה מאוד טובה אל הגז, והסיבה השנייה, המולקולות שלו הם במשקל אטומי קטן, והמשמעות היא שהם יוצאות מפה במהירות מאוד גבוהה. העובדה שהמולקולות יוצאות פה במהירות מאוד גבוהה, למעשה במהירות פי שניים מהמנוע הכימי, המשמעות היא שהמנוע הזה הוא יעיל פי שניים ממנוע כימי. כן? מה זה אומר יעיל פי שניים? עבור קילו חומר ששרפתי במיכל, או בשני אני מקבל כפול דחף. וזה היתרון הגדול של המנוע הזה. בעצם המנועים הנוכחיים הם מוגבלים, יש להם תקרת ביצועים. מנוע רקטי גרעיני הוא מכפיל את תקרת הביצועים. וזה הסיבה שהוא כל כך מעניין. אני קצת רוצה להסביר על אותו קור אטומי. אני אזכיר לכם משהו על גרעין. אז בדרך כלל שאנחנו מדברים על חומר רדיואקטיבי, אנחנו מדברים על חומר שהוא יושב ומדי פעם חלק מהאטומים שלו עוברים התפרקות גרעינית. במקרה הזה זה התפרקות אלפא, אותו גרעין בסיסי של אורניום 238 פולט גרעין של הליום ואטום נוסף. זה תהליך שקורה בצורה איטית, ומדי פעם זה חומרים גרעיניים, והוא קורה בצורה טבעית בטבע. בשנת 38 גילו תהליך שיש לו ביקוע. יש חומרים שאם פוגע בהם ניוטרון, הם נהיים לא יציבים, הם מתפצלים, זאת אומרת, האטום מתפרק, וחוץ מחומרי המוצא, הוא פולט עוד שלושה ניוטרונים. זאת אומרת, התחלנו מניוטרון אחד, ואחרי שהוא עבר את תהליך ההתפרקות הזאת, הוא פולט שלושה או יותר ניוטרונים, וגם אנרגיה בדרך. את האנרגיה הזאת אנחנו מנצלים לחימום של הגז, אבל הניוטרונים הנוספים שנוצרו, הם פוגעים באטומים נוספים, וגם הם מתפרקים, וככה נוצרת תגובת שרשרת. תגובת שרשרת, אם אני לא שולט עליה, אני מקבל תהליך מאוד מאוד מהיר שגורם ליצירת עמוד אנרגיה, קוראים לזה פצצת אטום. אם אני שולט עליה, אז אני יכול לייצר תגובה מבוקרת, וככה עובד קור גרעיני. במרכז של רקטה גרעינית יש בעצם קור. זה הקור שיושב באמצע רקטה גרעינית. קור הוא בדרך כלל מורכב מאלמנטי דלק, זה אלמנט דלק, אתם רואים שהמשושים האלו הם אלמנטי הדלק ויש דרכם חורים, דרכם זורם הגז, אותו גז מימן שהקור מחמם אותם. חוץ מזה יש כאן מערכי צינורות שמאפשרים לגז לעבור מצד אחד לשני של הקור. עכשיו, מי שיודע מה צריכת החשמל של מדינת ישראל? יפה, זה המקסימום, בדרך כלל זה פחות מ-10, לא מגה וט אלא ג'יגה וט. יפה. 13 ג'יגה וט. ההספק של הקור הזה, תסתכלו על הגודל שלו, כן? 55 סנטים על 90, כן, זה משהו כזה. הוא בערך 1 ג'יגה וט. זאת אומרת, הקור הקטנצ'יק הזה, שהוא נראה כמו דוד שמש, הוא מייצר אנרגיה ברמה של עשירית מצריכת החשמל של מדינת ישראל. זה מה שיושב בתוך הרקטה. עכשיו זה דרך אגב קור קטן,
לרקטה גרעינית, זה מנוע קטן. זה לא המנוע הגדול ביותר. כדי לייצר את כמות האנרגיה הזאת שתיתן לנו את הדחף האדיר הזה, הדלק שיש בקור הזה הוא אורניום מועשר לרמה של 93%. עכשיו אני שמח שאני בישראל כי פה כולם מומחים להשארת אורניום, אז כמו שאתם יודעים 5% זה קור רגיל ו-93% זה מה שנקרא weapons grade. זה מה שבונים פצצות אטום. זאת אומרת, הקור הזה הוא פצצת אטום מעוקבת. כן? והוא מייצר כמויות חום אדירות שמאפשרות לנו לייצר דחף מאוד גבוה. אז רק איך נראה מנוע כזה? יש לי פה מיכל של מימן שאני לא שורף אותו. הוא לא נשרף. אני רק מחמם אותו ופולט אותו החוצה. המימן הזה זורם, עובר דרך אותו קור, מתחמם ויוצא החוצה. היתרון של המנוע הזה הוא בעצם שהוא מאוד מאוד יעיל. עבור דחף נתון הוא צורך רק חצי מכמות הגז. זאת אומרת, אם אתם זוכרים שיואב בהרצאה הראשונה, הוא דיבר על זה שאנחנו צריכים לקחת המון דלק. אז מנוע כזה צריך לקחת חצי מהדלק. וזה יתרון אדיר. אבל יש לו בעיה. הבעיה שלו שאורניום הוא מתכת מאוד מאוד כבדה, או חומר מאוד כבד. המשקל הסגולי שלו הוא 19.2. זה משהו כבד. ולכן המנוע הזה הרבה הרבה יותר כבד ממנוע גרעיני. כימי. מה המשמעות? יש לי מצד אחד מנוע הרבה יותר נציל, הוא צורך הרבה פחות דלק, אני צריך לקחת פחות דלק, מצד שני הוא כבד. זאת אומרת, הוא מתאים רק למשימות שהן יחסית ארוכות, שבו ברקטה כימית אני אצטרך לקחת כל כך הרבה דלק, שלא כדאי לי לעשות את זה. זאת אומרת, רק שנוצר לי שיווי משקל, שכמות הדלק שאני חוסך היא מאזנת את משקל הגבוה של המנוע. המנועים האלו פותחו בין 55 ל-1972, ואז שנאסה בעצם הגיעו לירח והדרייב נפסק, הפסיקו ונאסה הפסיקה, החליטה שהיא לא מסתכלת יותר על מאדים, אלא רק בתוכניות, אבל לא כתוכנית אמיתית, הפיתוח שלהם הפסיק. כאן אתם רואים שני מנועים כאלו, אתם רואים איפה הם זרוקים. הטכנולוגיה הזאת היא נוסתה ועבדה בהצלחה רבה, אבל היא אף פעם לא טסה לחלל. כאן אנחנו רואים מנוע רוסי, מאותו סוג, ויש שמועות על הצגה של מנוע כזה על ידי הרוסים בשנה הבאה. איך נאסה ראתה את השילוב של המנועים האלו במשימות? בעצם התוכנית הכי מעודכנת של נאסה למסע למאדים זה משהו שנקרא DRA, Design Reference או משהו, אני לא זוכר בדיוק, הם רקטות שמבוססות על שימוש ברקטות גרעיניות. מה שאנחנו רואים כאן, את חללית הצוות שתיקח את האנשים למאדים, כאן אנחנו רואים את אותו מודול אוריון, שיואב הראה מקודם, ובאזור הזה, זה ההביטט שהם יהיו בתוכו, בזמן הטיסה למאדים, שהיא טיסה יחסית ארוכה, בערך 6 חודשים. המודול הזה לא מאפשר חיים לאורך זמן, כי הוא מאוד מאוד צפוף, יש פה רק מושבים, וכאן הם ממש אמורים לחיות. כאשר מסתכלים על כלל המשימה, ואנחנו ראינו היתרון של המשימה של אילון מאסק שהיא מאוד פשוטה, רק אף אחד לא בטוח שהיא עובדת, אבל אם מסתכלים על משימה כמו שנאסה הגדיר אותה, היא מדברת על שליחת שתי חלליות מטען, שיורידו במאדים ציוד הן על השטח והן במסלול,
ו-26 חודשים אחר כך שליחה של חללי צוות. הצוות שואל מאדים 500 יום ואחר כך, או 590 יום, ואחר כך הוא חוזר לכדור הארץ. כאשר נאסה בדקו איך לבצע את המשימה הזאת, הם ישבו שתי טכנולוגיות. טכנולוגיה אחת זה הטכנולוגיה הגרעינית, טכנולוגיה שנייה זה טכנולוגיה של רקטות כימיות. ומה שהם גילו זה שני דברים. דבר ראשון, הרקטה הגרעינית הייתה שקלה שליש פחות מהרקטה הכימית. זאת אומרת, אנחנו צריכים לעלות הרבה פחות מטען. זה דבר ראשון. דבר נוסף, כדי לבצע את המשימה, אם נסתכל פה על הרקטות הכימיות, אתם תראו שיש להם הרבה יותר שלבים. זה מערכת הרבה הרבה יותר מסובכת. לעומת זאת, ברקטה הגרעינית יש לי 3 מנועים שעובדים במקביל, ואותם מנועים משמשים לאורך כל הדרך. זאת אומרת, אם אני מאבד מנוע אחד, עדיין יש לי 2 שדוחפים. פה אם אני איבדתי שלב, אני תקוע. זאת אומרת, המערכת הגרעינית היא הרבה יותר אמינה לביצוע של המשימה. וזה הסיבה שגם בעדכון שיצא בשנת 2013 לתכנון המשימה הזאת, עדיין נאסה המליצה ללכת לטכנולוגיה הגרעינית. אבל אין לנו עדיין שום רקטה גרעינית, וזאת הבעיה. הסיבות, למרות שהטכנולוגיה הוכחה, עדיין יש לה בעיה, עדיין נדרש די הרבה פיתוח, והעלויות והסיכונים הם עדיין גבוהות, ובעצם נאסה ברמת התקציב שלה, שהיא די נמוכה לעומת גודל המשימה של לצאת למאדים, לא מממנת פיתוח מלא של המנוע הזה. בנוסף, למרות כל הדיבורים היפים על היציאה למאדים, נכון להיום אין לנו את אותו, הייתי אומר, אני קורא לזה קנדי לייק קומיטמנט. זאת אומרת, מישהו שיגיד אנחנו הולכים לשם ולא מעניין אותנו כלום. רק ככה אפשר לגייס אומה למשימה הזאת. בנוסף, הציבור איבד עניין בתחום הגרעיני אחרי צ'רנוביל, וחוץ מזה, המנוע הזה הוא ממש אח של פצצת אטום, וכידוע חוץ מצפון קוריאה אף אחד לא עושה ניסויים גרעיניים היום. תקוות. בעצם יש מספר טכנולוגיות חדשות שעושות את המנוע הזה יותר אטרקטיבי. אחד זה בתחום הייצור, בעצם הדפסה של מנועים, הדפסה של חומרים גרעיניים. לא מתפרסם על זה הרבה חומר, אבל אפשר, כמו שעושים, תיארו הדפסה 3D של בתים, אפשר גם לעשות הדפסות של רכיבים גרעיניים, כולל פצצות אטום, במדפסת תלת-ממדית. ובצירוף של טכנולוגיות הרכבה רובוטיות, בעצם אפשר יהיה לבנות את המנוע הזה בחלל, וזה פותר המון המון בעיות שקשורות לטכנולוגיה גרעינית והפעלה של מנוע כזה על הארץ. בנוסף, יש מספר תכנונים חדשים של מנועים כאלו שהם פותרים את הבעיות העיקריות. אחד, הקטנה של המשקל של המנוע והפיכה שלו למנוע קל כמעט כמו מנוע כימי. במקום להשתמש במוטות דלק, זה תכנונים שמבוססים על שימוש בספוגי דלק. זה טכנולוגיה שלא הייתה קיימת שפיתחו את המנועים האלו בשנות ה-60 והיום היא קיימת. ובנוסף, חוץ מזה שהם קלים, מעבר החום היותר מוצלח ופיתוח חומרים בטמפרטורות יותר גבוהות, מאפשרות לא סתם להיות כפולים מרקטות כימיות, אלא אולי פי 4 ואולי אפילו פי 6. השאלה שאני שואל את עצמי, האם ישראל יכולה להיות חלק מהמאמץ הזה? אני שם אותה פה כשאלה, זה נושא קצת מסובך לדון בו, כי כמו שהבנתם, הדלק הגרעיני של המנוע הזה הוא חומר ברמת העשרה מאוד גבוהה. ואין הרבה מדינות שיכולות להתעסק בחומר הזה. תודה.
לי שאלה. כן. רגע, רגע, אני שם יושב לשאל. אתה דיברת בעצם על הנעד ימים, אני חושב על ביקוח גרעיני. יש שם חברות בעולם שמתפות עם טכנולוגיות אחרות של סוף גרעיני, או עוד יותר מתקדם אנטי חומר? אנטי חומר, קודם תביא אנטי חומר ותמצא דרך להפסיק אותו לפני שאתה רוצה להפסיק אותו. היתוך גרעיני, נכון להיום, לא מצליחים להשיג היתוך גרעיני יציב על פני כדור הארץ. לא קר. לא קר ולא חם. יש שם הכי גדולים שבה יעשו. לא, היתוך יש לך כמו שאתה רואה, אני לא מהצעירים. לא, יש עכשיו בתרפת ליטר, בוא תענקי, שמיד מיליארדים. בהחלט, אבל אני אגיד ככה, זה טכנולוגיה מוכחת. ברור שיש היתוך ויש אנטי חומר. זה הייתי אומר רץ הרבה קדימה. הטכנולוגיה הזאת היא טכנולוגיה שעבדה, והסיבה שהיא הופסקה היא לא קשורה לביצועים שלה או לפיזיביליות שלה, אלא, אני לא יודע אם סיבה פוליטית, אלא יותר עניין של רצון להגיע ולעמוד במשימה הזאת של להגיע במדעים. כן. הנושא הזה של המפות, רגע, מה קורה עם הגז שמקדש? כן, אני אסביר, זה נושא קצת מסובך. הניוטרונים שנפלטים בזמן הביקוע הם מה שנקרא ניוטרונים מאוד מהירים. ניוטרונים מהירים הם בעצם, הסיכוי שהם יקלטו על ידי אטום אחר הוא מאוד נמוך. מה שעושים בקורים, יש חומר או מים כבדים, או חומרים אחרים שמאטים את הניוטרונים. זאת אומרת שבלי החומר שמאט את הניוטרונים, נצילות התהליך מאוד מאוד יורדת, והקור בעצם מפסיק, זאת אומרת, נהיה תת-קריטי. מימן הוא חומר שהוא מעכב, הוא חומר, מה שנקרא, ניוטרון מודרייטור, הוא אפילו מגן קרינה. נכון. יפה.